אנחנו אומרים בתפילה, אמרתי כרגע, אומרים בתפילה, מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא? ותן בליבנו בינה להבין, להשכיל, לשמוע. מה זה לשמוע? לשמוע צריך בינה? לשמוע, תשמע עם האוזניים. שמיעה רבותיי, זה לא לשמוע באוזניים, אף אחד לא חשב שאתה חרש. לא ביקשת פה שהשם יעזור לך להיות שומע ולא חרש. לשמוע פירושו של דבר, לדעת להקשיב. לדעת להתבונן במלל, במסר שנמסר אליך. אתה יכול לשבת בשיעור ולא להבין מה מדברים איתך. לשמוע, שמיעת הלב, וישמע יתרו. רבותיי, לשמוע, מלא אנשים שומעים. השאלה, אם הם מבינים מה הם שומעים. הם מבינים מה הם שומעים? וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל, אמור כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. כולם שואלים את השאלה הידועה. וישמע יתרו, חזק וברוך. מה יתרו שמע? יש מישהו בעולם שלא שמע על קריאת ים סוף? יש מישהו בעולם, כרגע הסברנו, שכל העולם שמע על מעמד הר סיני. כל העולם שמע, ראה את האש ואת הלפידים, כולם שמעו, כל העולם. זה היה מחזה עולמי. זה לא משהו שנסתר מבני האדם. השם הבליט אותו כדי שכולם יראו את זה. שידעו שהשם תורה, נותן תורה לעמו ישראל. אז מה זה וישמע יתרו? בוקר טוב אליהו, יתרו שמע, חזק וברוך. איך אומרים היום? גילית את אמריקה, נו בסדר, מי לא יודע. שמעת? בטח שמעתי. אז מה זה וישמע יתרו? אלא רבותיי, דעו לכם, משל למה הדבר דומה, כמדומני שהמשל עוד הזה מביא אותו, שמעתי אותו פעם את המשל הזה מהרב שבדרון עליו השלום, כמדומני שהביא אותו בשם המגיד מדובנה, הוא אומר, פעם היה איזה אדם אחד, כפרי, אנלפבית, לא יודע כלום. הוא בא בכפר, הוא לא יודע מה זה עיר, מה זה מטוסים, מה זה רכבות, מה זה מסעיות, מה זה מכוניות, מה זה מנופים, הוא לא יודע כלום. הוא גר בכפר, בתקופת הצנע, שואבים מים מהבאר, הכל כמו פעם. יום אחד הוא הולך בשדה, פתאום נגלה לאליו מחזה מרהיב. מה זה? הוא רואה, על הרצפה יש מסילות של פסי רכבת. איזה יופי, הוא הולך על זה, רוקד על זה. איזה יופי, הוא רואה ברגים ענקים, הוא מנסה להזיז אותה. בקיצור, הוא רואה על הפסים. וכל אחד מבין שני שמנזל לפסים, נמצא בסכנה גדולה. מרחוק, נהג הקטר, קולט, בן אדם על הפסים. פאפ! אתה לא צפצוף. הוא שומע או לא שומע? שומע. פתאום הוא רואה מולו. איזה משהו גדול עם שתי עיניים, יש לו שתי פנסים, ומתקרב אליו, יש צפצוף. אז הוא מתחיל לרקוד. שתיים מסתכלים מהצד, אומרים, בואי נעשה משוגע. אחד אומר, כנראה הוא חרש. אתם יודעים מה האמת? הוא לא משוגע ולא חרש, הוא שמע. אך כשהוא שמע את הצפצוף, הוא חושב חתונה, צריך לרקוד. אבל הוא לא יודע שזה הלוויה, הולכים למות. טיפש! שמעת, לא הבנת מה שמעת. צריך להבין מה שומעים. האוזניים צריכות להבין מה שומעים. אומות העולם שמעו שיש מתן תורה. אבל מה הם עשו? השם עוז לעמו ייתן השם יחתמו בשלום. הם לא הבינו מה הם שמעו. הם היו מבינים מה הם שמעו שיש מתן תורה, הם היו רצים למעמד הר סיני. אתה יודע מה זה? אלוקים נגלה לבני אדם? אתה יודע מה זה שהקדוש ברוך הוא יורד למטה לתת תורה? תורה?